Yeshiva World. שלא טוב לדבר מזה בכלל. אבל, כיוון שלפי מה שאמרו לי לצערנו הגדול, בשבוע הבא התקשורת אמורה לשדר מהם הרבה, אז אני קורא לכולם, אל תטמאו את נפשותיכם בלראות אותו. זה מטמא לראות את הפנים שלו, זה מטמא. לראות תמונה שלו, זה מטמא. ואם מזדמן לבן אדם לראות, ילך למקווה, להתאר מהתומה של לראות את זה. על אחת כמה וכמה לא להסתכל בפולחן שלהם, אפילו דרך טלוויזיה או אינטרנט. זה לאו דאורייתא, אל תפנו אל האלילים, ולא הם מסכה לא תעשו לכם, אני אדוני אלוהיכם. שום אופן לא להיכשל. אם חס וחלילה מישהו נכשל, או שלא ידע רק אחרי שהוא נכשל, אמרו לו את זה, מהר מהר ילך לטבול במקווה, להתאר מהתומה הזאת. בנוסף לזה, אנחנו קוראים לו בשם מיליוני יהודים בארץ ובעולם לא לבוא בשום אופן לכותל המערבי, לא לבוא בשום אופן לקבר דוד, מקומות קדושים לדת היהודית, דת שבאה כל כולה להחריב את היהדות. אגם, איך אמר אחשוורוש להמן הרשע, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית, לבוא למקום המקדש, ששם נחרב על ידי הרומאים, ושם לבוא לבקר, לבוא לקבר של דוד המלך, שבתהילים בפרק מ"ד ועוד מקומות, הוא דיבר ברוח קודשו על העתיד, שהעתידים הנוצרים לעשות היהודים, באיזה תיאורים מזעזעים, לבוא שם לחלל את המקום, בשם מיליוני יהודים בארץ ובעולם, מבקשים לו, לא לבוא בשום אופן, לא לכותל המערבי ולא לקבר דוד, מקומות קדושים ליהדות, חלילה. אנשים אמרו לי, אל תאמר כך, הוא אוהב יהודים. הנושא פה זה לא איש, אני לא מכיר אותו ואני גם לא רוצה להכיר אותו. הנושא זה לא האיש, זה מה הוא מייצג. הוא מייצג דת שכל מהותה להילחם ביהדות. לא יעזור כל האהבה שבעולם. זה המהות, זה הבסיס של הדת, להגיד שנגמר היהדות, זה יסודות הדת שלהם. ועד היום עושים מיסיון פה בארץ ישראל, משקיעים מיליונים ומאות מיליונים לנצר יהודים, הולכים למשפחות במצוקה. שמעתי הרבה סיפורים מזעזעים, איך מנצלים את המצוקה של אנשים. חלקם סיפורים כל כך אכזריים, שהיה קשה לי להאמין שיצור אנושי מסוגל כזה לעשות, עד שחוויתי את זה על בשרי. בשנת תפשין סמכי, בחודש תמוז, עברתי תאונת דרכים. והייתי בבית חולים, ואבא שלי, ראש ישיבה חשוב מאוד, רצה לעזור לי שלא יצטרכו לגוע בנשים, אחיות, יותר טוב מבחינת הלכה אפילו שחולה, שלא יגעו בו נשים. אז הוא שכר אחים גברים לכל הימים שהייתי בית חולים לטפל בי. כעת חלק מהזמן שהייתי בית חולים זה היה בשבת, אז הוא שכר בכוונה גויים שיותר קל מבחינת הלכה. כלומר, לא סתם לך לשבת, זה הצורך, הייתי חולה, חולה והיה מצב מסוכן, אבל לכל אופן רצה להדר שיהיה הכי מהודר, אז הוא שכר, סיכם את זה עם ההנהלה של בית חולים, הסכימו אז, אני חושב, אם אני לא טועה, קראו לו פרופסור שלמה מור יוסף, אני חושב, המנהל קראו לו, סידר את זה איתו, והביא כמה אחים גויים, הם טיפלו בי מיום חמישי בלילה, עד יום ראשון בצהריים. ובכן, בשבת בבוקר, כנראה הוא חיכה לשעה הזאת, אותו הגוי, בשביל שאי אפשר לטלפן, להתלונן עליו, גם אי אפשר להגיש תלונה שלא יכתבו. הוא היה נוצרי, מתחיל לנסות לשכנע אותי בנצרות. כזה שחיתות. אדם שוכב חולה מסוכן אחרי תאונה קשה, בניסי ניסים, ברוך השם, ניצלתי מדבר קשה. והוא מצא, ואני לא, אין עונים, אני שוכב, מוכרח לשכב. והוא מטפל בי, ובאופן טבעי, אנשים אחרי זה אמרו לי, איך יכול תבקח אותו, מסוכן להזיק לך אחר כך בטיפולים, וזה מה שהוא עשה. אמרתי לו, תשמע, אתה חושב שאני יהודי, כי זה הדבר היחידי שהכרתי בחיים. אז תדע לך. אמרתי לו, אני למדתי יהדות, נצרות, איסלאם, קרישנה, בודה, עוד הרבה דברים.
קיבלתי על זה היתר מרב גדול, מסיבות מסוימות, בשביל לעזור לאנשים לצאת מכל מיני שיבושים. כך בדרך כלל לא כדאי ללמוד שום דבר חוץ מהיהדות. ואני מאמין ביהדות, כי זה הדת היחידה שהיא אמת. כל הדתות האחרות, שקר גמור. שקר גמור. אמרתי לו, אבל יש דבר אחד שבו הנצרות מיוחדת. הוא כבר שמח לשמוע, יש דבר מיוחדת. אמרתי לו, שזה לא רק שקר, זה בנוי על משהו מגעיל. זה בנוי על משהו מגעיל. אישה נכשלה, במקום לשתוק, לרחם עליה, בסדר, גמרנו. לעשות מזה דרך, אליל, תנועה, דת. זה מגעיל פשוט. תתעצבן עליי כל כך, כמעט רצה להרוג אותי. אמרתי לו, יש לך מה לענות? תענה, אני פתוח. מה שאתה רוצה, תדבר. אם תגיד משהו חכם, אני אגיד לך שאתה חכם. אומר, האמת שאין לי מה לענות. אמרתי לו, אז מה אתה מתעצבן? מה אתה מתעצבן? אם אני צודק, בבקשה. או שתהיה מבני שומרים שבעה מצוות בני נוח, תהיה גוי כשר מחסידי אומות העולם, או שתתגייר. מה אתה נשאר נוצרי? במקום לעשות כמו שאמרתי לו, התעלל בי ממש, ושכנע גם את החבר שלו, היו עושים בטיפולים לא הנכונים, בושה וחרפה. לנצל, הוא מקבל מזכורת גבוהה, אדם שוכב חולה, מסוכן, ויודע שמדבר על רב, אמרו לו שזה רב חשוב, לא שאני חשוב, אבל כך זה מה שאמרו לו. אבל זה בושה וחרפה, בושה וחרפה. אבל זה היה מקרה יחיד, אז מה יש לדבר על זה? מה שהיה היה. הארץ מלאה מיסיון. הארץ מלאה.